כן. לדליית קרמל. תודה רבה. אני מאוד שמח להיות פה. אנחנו הולכים לאכול באמיה? באמיה, כן. תסביר לי, מה זה הסוד של הבאמיה? איך הכנת אותה? הבאמיה זה באמיה, אתה רואה, זה באמיה טריה, אבל כפויה. כן. איך חותכים אותה? לא חותכים באמיה. באמיה משאירים אותה שלימה, רק מורידים את הזנב. כן. משאירים אותה שלימה, כי זה יותר טוב לה לבישול. אוקיי. אם אתה חותך, זה כבר נמרח וזה לא יפה. לא יפה. אוקיי. ולמה הקפאת אותה? הקפאנו אותה כי אנחנו לא תמיד יש באמיה בשוק. בגלל זה, זה לא סוטר בשוק. שלא, כן. תראי, הוא הקפוא, אבל זה... זה אותו טעם. מצוין. עכשיו, כשמבשלים באמיה קודם, בשביל לשמור על הבאמיה, צריך לתגן אותה. כן. שהיא לא תמרח בבישול, אז... עושים מה תיגון עמוק? מתגנים, כן. בגלל שיש מים, אנחנו שמים לאט ולאט לאט ומעט, כי אם אני אשים את הכל במטה... כן, היה לנו פיצוץ. נכון, צריך לזהר. מתגנים את הבאמיה עד שיסיף קצת. כשאני אקבל צבע... את רוצה שאני אתחיל כבר לחתוך משהו? בבקשה. יש לנו קודם בצל. בצל. איך לחתוך אותו? את רוצה פרוסות? את רוצה קצוץ? פרוסות? פרוסות, כן. חצאים, חצי, ככה? פלחים, כן. ירח, איך אומרים? אתה אוהב לבשל. אני אוהב לבשל. ועל זה הגעת עד שהגעת. נכון. כמוני. אני בישלתי עם אמא מילדות. תמיד חשבתי שאני מרחמת על אמא. בסוף יצא שאני אוהבת לבשל כמוה. היא הייתה בשלנית מספר אחד במשפחה. איזה יופי. ולמדת ממנה כל התבשלים? למדתי ממנה כל התבשלים. איזה שרות. אין על אוכל דרוזי. זה אוכל שאין בו... מטבח מאוד עשיר. כן, באמת, אין בו חומר משמר, אין בו צבע מאכל, אין מרק עוף, אין דברים, הכל טבעי לגמרי. אז המטבח שלי גם הוא דרוזי בעצם. כן. גם לא משתמש בדברים האלה. ברוב הרוטבים וזה, אנשים נהיו לא בריאים אפילו, באמת. משתמשים בהמון... מוצרים שהם כאילו בעצם באים מהטבע ומהעונה, כן. מהסביבה, כן. נכון? כן. זה אוכל מאוד מאוד מחובר לטבע. המטבח הדרוזי, תבלינים שאנחנו משתמשים הרבה, זה הל תחול, אגוז מוסקת, קינמון, טובי שחור. כן. אתה רואה, הנה, הבאמיה קיבלה צבע, נכון? שמים את הבאמיה על נייר שחק. וזה להוריד את כמות השמן שנכנסה. עכשיו מה שאנחנו עושים, שמים את הבצל שחתכנו מראש. כן. שמים שום. פה יש שמן זית, כן. תבינו. זה השמן זית. זה השמן זית המקורי. מקורי? האמיתי. גם בשום הכל ביחד, נוסיף את העגבניה שחתכנו מראש. אותו רוטב, אותו שיטה. אתה יכול עם החצית. עכשיו אנחנו ממליכים, למה? כי אם אתה ממליך את העגבניה, היא מתבשלת יותר מהר. זה מרקח אותה. בוא נשים קצת מים על זה, לא הרבה. עכשיו הרוס את מתבשל. זה אוכל אוכל. מדהים. נכון? בהחלט. מוכן לחתום על זה. זה הבאמיה שלנו. ראיתי מה נכנס. כן, שבלישה. הכל, אין פה בלוף. אין בלוף. אתה רואה, תיגנת את הבאמיה. כמה שתערבב אותה, היא תישאר שלמה ובריאה וטעימה. עכשיו אנחנו יכולים לשים פפר שחור. הבאמיה שלנו מוכנה.